מאחר ורובכם פה בלתי ביולוגים שלא באשמתם. לא באשמתם. אז אני חייב להסביר את השם הזה, כי הוא שם לא כל כך מובן. מה זה ציאנובקטריה? יש פה מישהו בקהל ששמע את המילה פעם? מכיר את המילה? יודע במה מדובר? שקט מודיעה זה ציאנקלי. ציאנו מה? ציאנקלי. לא, לא, ציאנקלי לא, לא. ציאנקלי זה KCN, זה השלגל, קלי זה גרמנית השלגל. ציאן זה CN, KCN זה ציאנקלי. אין ציאן אולי משהו? לא, לא, חומצה ציאנית זה HCN, ציאנקלי זה KCN. אבל לא זה הנושא. לא. הנושא הוא ציאנו בקטריה. מה שלא, לא הגעת למילה הכי חשובה, ציאן זה כחול. כשאתם קונים את הדיו למדפסת, C עם נקודה כחולה, זה כתוב גם ציאן. זה צבע כחול. והעדים של הציאן זה כחלחל. זאת אומרת, בן אדם שמורעל מחומצה ציאנית, הוא לא רואה כמעט שום צבע, אבל בריכוז מסוים זה כחלחל. מה זה ציאן או בקטריה? בקטריה, כולכם יודעים שזה חיידק. זה חיידק, בקטריות. המקצוע נקרא או מיקרוביולוגיה או בקטריולוגיה, זה השם הקודם. אז מה יש לדבר פה על ציאנובקטריה, שזה אורגניזמים, כן, מה את רוצה? זה מה שיש בספירולינה? מה, מה? זה מה שיש בספירולינה? זה לא קשור. אני אסביר לך מה את רוצה לשאול. הספירולינה זה אחת מהציאנובקטריה. ואת יודעת שפרופסור בעל אוניברסיטת תל אביב, שהיה פרופסור שלי, עוד מורה שלי, עוד בתיכון, בפקולטה ברחובות וגם בתל אביב. שלוש פעמים הוא עשה לי סיבוב האיש הזה. אז הוא אמר פעם, מי שרוצה לשאול שאלות, השאלות שהוא רוצה לשאול ברורות לו. הוא היה, זה התאים לטיפוס, הוא היה ציני, הוא היה כזה, אבל הוא טיפוס היה. כל פנים, ציאנובקטריה זה האורגניזם הראשונים על כדור הארץ. והם היו, הרבה שנים קראו להם אצות כחוליות. אצות כחוליות. כי היה להם חוץ מהכלורופיל A, היה להם עוד כלורופיל אחד בצבע כחלחל. לכן, זה אורגניזמים שהם בעצם היום נחשבים חיידקים, בעלי כלורופיל. חיידק שיש לו כלורופיל, אז הוא עושה פוטוסינתזה. הוא יודע לקשור, אני אומר את זה בשביל הבלתי ביולוגים בעליל, שזה באמת לא באשמתה, האורגניזמים האלה יודעים לקשור CO2, שאצלנו זה חומר פתולת, ולהפוך אותו בסוף לסוכר, ולחומרים אורגניים. והרבה שנים היו מלמדים שהציאנובקטריה, שיודעות לעשות פוטוסינתזה, והן קטנות מאוד, הם בעצם אמרו שזה פרימיטיבי, יצורים פרימיטיביים. ואני תמיד התקוממתי, אמרתי, מה פרימיטיבי? מי אתה שתגיד פרימיטיבי? פרופסור, תשים אותו על הדשא, אם הידיים ככה ינפנף אותם, לא יהיה לייצר גרם אחד של סוכר. אני פרימיטיבי פה. ואלה יודעים לא רק לקשור סוכר, נעשיר שתיים של הזבל, אנחנו גם יודעים לקשור חנקן חופשי מהאוויר, N2, חנקן מולקולרי, שאף אחד מהפרופסורים, גם בבר אילן, לא יכולים לעשות עם זה שום דבר. ובגלל זה שהאדם לא יכול למשוך חנקן חופשי מהאוויר, הוא נמצא בו ב-79%, ואנחנו לא עושים איתו כלום. הוא נכנס אלינו ויוצא איתנו באותו דבר. שום שינוי. אז אתם מבינים, אם לא היה הברוך הזה שאנחנו לא יכולים למשוך חנקן, לא היו מלחמות בעולם. כי לא היינו צריכים לכבוש שטחים לגדל על זה חיטה ופרות, ולאכול את החיטה ואת הפרות. אנחנו לא יכולים לעשות את מה שכל צמח, כל דשא דפוק יודע לעשות, כל עץ מסכן. אנחנו לא יכולים לקשור חנקן, אנחנו לא יכולים לקשור CO2. והנה, לפני 3.77 מיליארד שנה, כשהנוף של כדור הארץ היה כזה, שרק המים תחתו מ-100 מעלות והפסיקו להיות לטהור, והים, כמו בתנ״ך, התחיל להתארגן,
והייתה הפרדה בין מים עליונים ומים תחתיים. אז... לפני 6,000 שנה. 6,000? כל פנים, 5,740 ומשהו. כל פנים, לא. אני אדבר אתכם תכף על הגיל של כדור הארץ, אבל לפני 3.77 מיליארד שנה הופיע האורגניזם הראשון ששייך לעולם החיים, ואתם תראו אותו כל הערב, והאורגניזם הזה היה לו תכונה של להיות יצור חי. ואם אתם פעם ניסו באיזה בית ספר להגיד לכם, אולי תגדירו מה זה חיים, והיה מאוד קשה, ובסוף נגמר בריב עם המורה, ובסוף הזמנת הורים. כי אף אחד לא ידע איך להגדיר חיים. היום אנחנו יכולים להגדיר את הדבר שנקרא החיים, לא באספקט הדתי ולא שום דבר אחר, הכושר להכפלה עצמית. הכושר להכפלה עצמית. זאת אומרת, תגידו, שמע, יש לי סבא שהוא לא מתרבה כבר שנים. אבל יש... אבל קיים הכושר להכפלה עצמית. רגע, ומה עם כבישים? עם מי? כבישים. כבישים? מכפילים את הזמן היום. גלים וגלים. אתה חייב לתת לו חומרי גלם חיצוניים. כן, כן, כן. בתעשיית היהלומים, כל החיים מחפשים את זה. הכפלה עצמית. אבל למשל, אם אני לוקח את הדבר הזה, שם את זה על השולחן, יוצא לסידורים וחוזר, יישאר לי רק אחד כזה. לא יתרבה שניים. אם אני שם חיידק על השולחן, תוך 20 דקות יהיו שניים. זה הפלא של ה-DNA, זה הפלא של החיים, הכושר להכפלה עצמית. אבל היום אני כבר נשמע כמו איזה נואם בחירות, אני לא בא פה לעשות לכם את העבודה לשום דבר. אבל קודם כל, אני מראה לכם את כדור הארץ הזה לפני שהיו חיים. וזה במקרה במערב נורבגיה, באיזה אחר צהריים או משהו כזה, עוד מעט קרוב לשקיעה. וככה, ככה זה נראה. ככה זה נראה. עכשיו בואו נראה מה קרה הלאה. אז יש לנו כבר את האור, אתם פה אסטרונומים, את האור הראשון, את האורות הראשונים, את הפלנטות, את השמשות הראשונות, ולאט לאט אנחנו מתחילים לראות פה שעל פני, כמו בספר בראשית, תדשי הארץ דשא, עשב למיניהו וכו', לאט לאט אתם רואים שהופיעה האבולוציה ואורגניזמים יצאו מהמים החוצה. וככה נראה ההתחלה, ככה נראית ההתחלה של כדור הארץ. וזה אני מראה לסטודנטים באוניברסיטה, כי בכל העולם יש חושך גמור, ואני מראה את זה וזה נראה ככה מאוד יפה, לא כשיש אור בעולם. ובאמת, זה די מרשים שככה בעצם נראו... זה שני הראש, החצי... לא צריך, לא צריך. למה לא? כן, עשה. וככה בעצם... עוד אחד. עוד אחד. ככה נגיד. או, זה עוד לא מבין, אתם רואים את הצמחים. תכבד, תכבד, תכבד מה שעשית, זה תראו. סוף סוף הופיעו הצמחים, לפני לא הרבה, לא כל כך הרבה זמן, זה כבר מדובר על מיליונים ולא מיליארדים, ויותר מאוחר לזה, התחילו להופיע האורגניזמים שמסוגלים להכפלה עצמית. זאת אומרת, פה אתם רואים בקטריות, החיידקים האלה, בקטריום זה ביחיד, ורבים בקטריה, בעברית עשינו לזה בקטריות, ופה אתם רואים, ציאנובקטריה, שזה הנושא שלנו. אז איך חיידקים הטרוטרופים? הטרוטרופים, הטרוטרופים, הטרו כמו other באנגלית, אחר, טרופו זה לאכול. הטרוטרופים, הם צריכים לאכול משהו במוכן. אלה אוטוטרופים. הם בעצמם מייצרים את הסוכר בעזרת פוטוסינתזה וגם קושרים חנקה. זאת אומרת, ככה התחילה... איך הם, מאיפה הם הגיעו? תשמע, זה שיחה של סמסטר. אבל עכשיו, במקרה, תוך חצי שנה, אני מאוד גאה לספר שגמרתי לכתוב שני ספרים. האחד כבר יש לו שם, והשני חצי שם. ואני מדבר על האורגניזמים שחיים באבנים. כי זה אני עוד מה שקורה בתוך האבן. ואני, הספר הראשון ייקרא כנראה דיירי השלעים באנטארקטיקה, מקף, דיור מוגן, והקפאה עמוקה. זה לא פרסומת לבית אבות. בספר השני יקרא שוכני האבנים. ואני צריך להמשיך את השם שלו, עוד מעט נעבוד על זה.
ושם בספר הזה אני כל הזמן כותב על ראשית החיים, על האורגניזם שחיים מתוך אבן, כי קודם לא היה אדמה, וגם חושבים שהאדמה הראשונה בכדור הארץ, אסור אותו, ציאל הבקטריה, והאורגניזמים האחרים שנכיר עוד היום. עכשיו, אתם רואים את התמונות של זה מאובנים. עכשיו, מתי התחילו החיים? לפני 3.77 מיליארד שנה. מה זה המידה? כמה המידה הזו? מיקרון, מיקרון. כן, יכול להיות מיקרון. זה כנראה סביב מיקרון. זה יותר, זה כנראה בערך 5-6 מיקרון. איפה? כמעט עניתי לך, איפה לא? במאובנים של אוסטרליה, של גרנלנד, כל מיני מקומות שיש אבנים עתיקות מאוד. ועכשיו אתם הולכים לראות התחלת ההתערבות שלי בתוך האורגניזמים האלה. ב-1979 גמרתי את הדוקטורט כאן בארץ, באוניברסיטת תל אביב, ויצאתי לעשות פוסט-דוקטורט בים הצפוני בגרמניה. במקביל הכינו לי את הנסיעה לכותל הדרומי באותה נגלה. ופה אתם רואים חלק מהעבודה בים הצפוני. ומה קרה בים הצפוני? בשנים האלה, האסלאם התחיל לעשות חבלות במרכזי נפט באירופה. שלחו אותי לגרמניה ולחקור מה קורה אם יש כתם נפט בים הצפוני ומה זה יעשה לאורגניזמים שבתוך הבוץ. ואף אחד בארץ לא ידע למה אני יוצא לגרמניה ואף אחד לא שאל שאלות. והלכתי ועשיתי מחקר שהיה חשוי באזורים של נמלי נפט בצפון גרמניה, וילהמסהאבן, נמל על שם וילהם, ושם עשינו סימולציה למצב שיש כתם נפט שפולש בזמן שפל בים, מכסה, מונע חמצן מהאורגניזמים שחיים בבוץ, וזה הציאנובקטריה שחיות שם עד היום. ופה אתם רואים אותנו צועדים בתוך הים בזמן השפל במהירות גדולה כדי שהמים לא יחזרו עלינו כי אתה טובע. ואתם תראו עכשיו שאנחנו פורסים פה פלסטיק ועליו שמים בלוקים ואבנים ובוץ באדמה ושמים ברזל, עמוד ברזל באדמה לסימן שאחרי חודשיים נוכל לחזור. והנה, הנה הנמל, נמל הנפט החשוב של וילהמסהאבן בצפון גרמניה, אם תראו את הארובות, בתי הזיקוק. ואחרי שאנחנו מכסים את זה, הנה, אני היחידי שלא עובד, שימו לב, פה באמצע. אני אוהב ככה להעצים מרוחי לאנשים. והנה האדמה, ובורחים, ועוזבים את זה לכמה חודשים. ואחרי זה אנחנו באים, מוצאים את העמוד, מזיזים את הפלסטיק, לוקחים דוגמאות של הציאנובקטריה שידועות כיושבות גם בבוץ היום, ובודקים מה קרה להם. יש לכם ניחוש? מה קרה? רגע, אבל הפלסטיק הזה חיסה את ה... הוא חיסה פה את הקטע הזה. הניילון דיברה נפט, כן? כן, הניילון... הניילון זה לא ניילון, זה פלסטיק. ניילון זה בקרבי ניילון. הפלסטיק דימה נפט. נפט גולמי. הפלסטיק היה... הנה הוא. הנה, הוא פה. זה היה פה כמה חודשים. מה קרה אתם עושים? פירקו את הפלסטיק. זיפה. כלום לא קרה. למה? כי בזמן שהציאנובקטריה האלה הופיעו בעולם, כמות החמצן הייתה יחסית לא כל כך גדולה, ולא, אז לא הזיז להם. הם הרגישו מבסוטיות לגמרי. זה מה שלמדנו וזה מה שכתבנו במסקנות של הסיפור. ואיש לא פרסמנו את זה, אסור היה לפרסם את זה. לא רצו שפתאום התחילו לשים לב במה אנשים מתעסקים בעולם המערבי. האסלאם אז בשנת 79 התחיל לעשות צמאות. אני מזכיר לכם שבאותה שנה החומיינים עלו לשלטון. והאסלאם התחיל לעשות הרבה מאוד בעיות. אז אנחנו עשינו פרופיל נמוך. אף אחד לא יודע גם שאני ישראלי בכלל שם. וככה נגמר הסיפור. זאת אומרת, השורה התחתונה, ציאנובקטריה, יכלו לחיות גם בחמצן נמוך מאוד. אחר כך כמובן, הייתה מלחמת המפרץ הראשונה. וכולנו ישבנו כמו דבילים עם
פלשטיקים ופלשטרים על החלונות, ואוי ואבוי, מה יהיה? יהיה מלחמת כימיה עם סדאם חוסיין. אבל אני ישבתי בסלון, לא ישבתי כל כך במקלט שלנו, ושם צילמתי, אגב, חסרות לי פה מנורות בסלון, אתם רואים? עשה לי פה נורות, משתקף פה בטלוויזיה. צילמתי את הטלוויזיה עם כתמי הנפט שיושבים על המים של כל האזור שלנו, ים סוף וכולי, ופה אתם רואים ממש שהנפט יושב על המים. ומה זה עשה פה? לא עשה קטסטרופה. מתו ציפורים, קורמורנים היו בתוך הנפט, כל העולם ריחם על הקורמורנים המסכנים, אבל בסך הכל זה לא פגע במיקרוביולוגיה של הים. וכמובן, הנה זה מלחמת, הנה המנורות, אתם רואים? זה מלחמת המפרץ הראשונה, באמת היה המון נפט על הים, אבל זה לא גמר ישראל. והנה עכשיו מלחמת המפרץ השנייה, מועד ב'. אז פה כבר ישבתי יותר נוח, וכבר היו אפאצ'ים וכל מיני כאלה לאמריקאים, והם עשו פשיטות מאוד יפות עליהם, וחיסלו להם עוד שיירות, והעיראקים בינתיים פוצצו בארות נפט, והביאו מומחים מאמריקה שיודעים לחבות שריפות נפט. תוך חצי שנה הכל נרגע, ותראו פה, זה ממש בטלוויזיה, נעלמו חיילים כאלה וכל מיני כאלה. ועכשיו אני רוצה להראות לכם, אז קודם כל ראינו שהציאנובקטריה התחילו בים, אבל מה קרה איתם? מה הם עשו? הם עשו דבר נורא. בפוטוסינתזה, חומר הפסולת של פוטוסינתזה זה חמצן. וזה החמצן שאנחנו נושמים עד היום. עד אז, החמצן היה מאוד נמוך באטמוספירה. ואז, מה שקרה, שהחמצן התחיל לעלות, וחמצן לא נמש טוב במים. הוא יצא מתוך הים, עלה לאטמוספירה, ובמקום 2% חמצן, הוא התחיל לטפס עד 21% שיש היום. ולא היו אורגניזמים שיקלטו אותו. והייתה הכחדה, אחת הגדולות והנוראות בכדור הארץ. זה נקרא אחת ההכחדות הגדולות. היו 5 הכחדות גדולות. האחרונה הייתה של הדינוזאורים, ב-65 מיליון שנה. אבל אחת הראשונות הייתה הכחדת החמצן. זה רעל. הכחדה בגלל החמצן. היא הכחידה מה? את הבקטריות? את הכל. את הכל. כל מה שחי בחוץ. ומעט מאוד שרדו. החמצן הזיק להם, כלומר... זה היה מוגזם, כן. אף אחד לא היה רגיל לכזו כמות. קיבלו הרעלת חמצן. הרעלת חמצן, זו הרעלת חמצן. אני רק מזכיר לכם שמי שאתה היית וחי למתאים, עושים לכם לפעמים לנשום חזק מהר, ובודקים לך מה זה עושה למוח אם אתה כותב יפה, אם אתה לא שקבל עודף חמצן. עודף חמצן הוא רע מאוד. היפרוונטילציה. מה? היפרוונטילציה. נכון. היפרוונטילציה, נכון. עכשיו, קודם כל ראינו את הבעיה, התחילה כדבר טוב, אבל היה יותר מדי חמצן. היו 5 הכחדות גדולות, והיום אנחנו בהכחדה השישית על ידי האדם. זאת ההכחדה שאנחנו עושים בבוא ידינו. אנחנו היום מחסלים מינים שגדלים על צמרות עצים שעוד איש לא הגיע אליהם באמזונס. אבל אנחנו כבר קורטים למטה את העצים ועושים איזה כל מיני שבדים וכל מיני דבר אחר. ושותים תירס. זאת אומרת, קודם כל, הציאנובקטריה, אמור מעטה, התחילו בים, יצרו חמצן, החמצן יצא החוצה כי הוא לא נמש טוב במים. אתם יודעים שגזים, המסיסות שלהם בנוזל היא ביחס הפוך לטמפרטורה. מי שרוצה לעשות סודה, ייקח מים קרים. לעומת זה, כשעבדתי בבריכות דגים, בקיבוץ פעם, אז בקיץ הקרביונים היו צפים מתים על המים. כי בחום, כשהמים חמים, החמצן נמס מעט. ואז הם מתים מחוסר חמצן. אתה עושה סודה, אתה עושה אותו עם מים קרים. ופה אתם רואים מקום אחר בעולם, ובואו נראה איפה הציאנובקטריה, מה הן עושות פה, איך הן נראות, והנה בית גידול נוסף שלהם. אני הולך איתכם קודם כל לקוטב הצפוני, ושם ישנה, אני חוזר רגע לתמונה, ושם ישנה גרנלנד. הנה גרנלנד היא פה, אני עשיתי כבר את כל הקשת הזאת, במסעותיי הרחוקים, הנה גרנלנד. מה יש בגרנלנד? קרח, שעוביו 3.1 קילומטר.
כל הקרח הזה הוא שלג שהיה בכדור הארץ, בתקופת הקרח האחרונה הוא כמובן יושב שם, ורק עכשיו התחילו הקרחונים ליפול לים בקצב יותר גדול. טשתי מעל גרנלנד הרבה פעמים, הלכתי בתוך גרנלנד הרבה פעמים, אבל מה שקרה, קרה דבר מאוד מעניין. כשהקרחונים בגרנלנד התחילו להיעלם, פתאום הופיעו דברים כאלה במים. אתם יודעים מה זה? האדם שעובד בדברים לא ביולוגיים יגיד לך אבנים, אבל יש לזה שם. זה הציאנובקטריה בין הראשונות על כדור הארץ, שחיו באמת בים, מתו, נעשו מאובנים, הם נקראים סטרומטוליטים. והסטרומטוליטים האלה היום בכדור הארץ נמצאים ב4-5 מקומות, בבהאמאס, בארצות הברית, בגרנלנד, ותראו מה שקרה. פתאום רואים את זה, הולכים לזה, לוקחים דוגמאות, כי זה כבר בחוץ. מה זה אומר שזה? בושים כאלה, בושים כאלה. ואז לוקחים דוגמאות ועושים בדיקות רדיואקטיביות לדעת בין קו הזה. ורואים שזה ציאנובקטריה מאובנות שהופיעו בכדור הארץ לפני 3.77 מיליארד שנה. אז הופיעו החיים. והרבה שנים לימדנו שהחיים הופיעו לפני 3.5 מיליארד שנה. פתאום נוסף לנו עוד אחורנית, עוד 2.77 277 מיליון שנה. זאת אומרת, זה עוד יותר עתיק, החיים הופיעו עוד יותר מזמן. ופה אתם רואים את הסטרומטוליטים האלה, אין בארץ הרבה מומחים לזה, בגלל שאני קשור לציאן בקטריה, אז אני יודע על זה קצת. ופה אתם רואים כמה תמונות של סטרומטוליטים, חתכים שלהם, צילומים מקרוב, בכל מיני ארצות בעולם, ככה זה נראה. והיום בעולם יש סטרומטוליטים פעילים, בעיקר ביי בהאמאס, בארצות הברית קצת. זאת אומרת פעילים. זאת אומרת שזה חי, עדיין חי. כן, זה כאילו אסור לגוע, זה כמו שמורת טבע. זה החיים הראשונים של כדור הארץ, הנה הם פה. צילומים, אלה ממש חיים, זה אוסטרליה, זה מתחת למים. וכמובן, ציאנובקטריה, בכלל, איך זה נראה היום? היה בניוזוויק פעם מדור, Where are they now? על כל מיני פוליטיקאים. איפה הם היום? ואיך הם נראים? אז הנה הם פה, צילמתי אותם פה בעולם בכל מיני מקומות. ותראו, יש להם צורות כאלה, יש להם צורות כאלה. זה ציאנובקטריה, ככה הם נראות. זה אורגניזמים, רק רגע, זה אורגניזמים, חלקם קוקואידליים, כמו כדורים, כמו קוקוס, חיידקים, סטרפטוקוקים, סטפילוקוקים, קוקים זה חיידק כדורי. ויש כאלה ארוכים יותר, כמו אטריות. ויש להם כלורופיל, והם יודעים לקשור חנקן. וזה שום פרופסור לא יודע לעשות. אם אני עכשיו הולך איתכם למקום אחר שנקרא אכזיב, ראש הנקרה. האזור ההוא של ראש הנקרה, הנה שם ראש הנקרה. והנה אכזיב. אני הולך להסתכל איתכם על החוף. ובחוף אני רואה שהכל שחור. זה לא זפת שפעם היינו מוחצים את הידיים בסולר לחוף הרצליה אחרי שהפכים לים. אמרנו, אסור לנו מאוד לשפוך יותר פסולת, נפט לים, גם כשהם שוטפים את המיכלים. זה לא זיהום, אבל למה זה שחור? מה זה? אני מתקדם איתכם, הנה נורווגיה, אותו סיפור. פה בטח שאין זיהום אוויר בים הנורווגי. והנה זה בנורווגיה. מה זה הדבר הזה? מה זה כל השחור הזה? ציאנובקטריה. אפיליטיות, יושבות על האבן, אפיליטוס, אפיליטיות, יושבות על האבן, עושות פוטוסינתזה בכיף, וכאן המים של הים מכים, המשברים מכים על הסלעים, המים נעלמים, מתאדים, ונשארות בריכות קטנות איפה שיש שקעים. ומה יש בשולי הבריכה? מלח, מלח בישול. ככה היו עושים מלח, ככה עושים מלח באטלית, קצת יותר בתוך קר. ומה קורה פה? אז למה כל זה שחור? בגלל שהציאנובקטריה האלה לא פרייריות. יש קרינת אולטרסיקול מהשמש. צריך להתגונן בפני זה, אנחנו שמים קרמים. דוקטור פישר, זה, דוקטור אחר. להם יש את המקדם הגנה שלהם, את הקרמים שלהם. החומר הזה נקרא, זה חומרים שנמצאים באצות מסוימות. בודדו את זה מאצות. החומרים האלה מסננים את קרינת האולטרסיקול. לכן זה שחור,
אבל אם אני לוקח עם סטודנטים פה, מגלה את חתיכה אבן, קוטש את האבן עם השחור שעליה, שם אצטון, הכל ירוק. אני עושה מיצוי כלורופיל. זה ירוק. אבל מעל זה ישנו שחור, השחור הזה נקרא סקיטונמין, השם ציאנובקטריום שנקרא סקיטונמה, לא חשוב. זה מגן על זה. זה מגן על זה. ואני הולך להפתיע אתכם. כי לא רק שזה פה, הם גם חיים ב... לא רק בהם מלח, אלא הם חיים גם במים אחרים. למשל, נלך אולי עם האזורים. אני צילמתי את זה מהים. הם גדלים פה תירס, הכל חלקות של תירס. והנה כאן יש מצב מאוד מעניין. באים האזורים, עשיתי פה קניה, שיוצאנו פה, והיה מאוד נחמד. אני הולך לפעמים למקום מאוד מוזר על החוף. מה זה צריך להיות לדבר הזה? הרימות של אדמה עם מספרים סידוריים. מה זה? אני מתקדם ואני רואה את הבן אדם הזה, עובד עם טוריה, מזיז את הערימה של האדמה עם מספר סידורי, ועכשיו הוא פותח את המכסה, יש שם הבור, ויוצאים משם עדים, יש שם קיטור. למה הוא בא הנה? כי הוא לוקח את הסיר של הצ'ולנט, שהוא שם באדמה, והולך עם זה למסעדה שלו. איך זה אתה יכול לבשל צ'ולנט באדמה? כי זה אזור עם פעילות וולקנית, וחם שם. ולכן האיש הזה לוקח פשוט בסוף השבוע למסעדה שלו סיר עם צ'ולנט. מה הוא שם בסיר? הוא לא קורא לזה צ'ולנט. אגב, המילה היא צרפתית. שולון. חם לאט. זה לא צרפתית, שולון. הוא לוקח את הסיר הזה, ובתוך יש בשר, ואני לא שאלתי אותו איזה, שזה בשר בזיוק, לא מעניין אותי. והוא גם שם תפוחי אדמה וירקות, וזה אוכל פנטסטי, זה עמד לילה שלם או יותר, וזה התבשל לאט לאט, שור לא, לאט לאט. ועכשיו אנחנו פה מסתובבים בתוך האזור, כי אם האדמה חמה, מעניין אותנו לראות מה יש פה, מה ממש. אז יוצא פה קיטור וכל מיני חורים, ואנחנו מסתובבים פה ומתעניינים, ומדי פעם יש פה שפריצים של מים רותחים של סביב 100 מעלות. ובתוך השפריצים האלה יש קיוסקאי ששם בתוך הגייזר הזה סכין עם תירס. שם את זה שם, תעבור חצי שעה, מושך את החבל, ויש לו קיוסק. הוא תירסולוג, מוסמך. הוא מוכר תירסים, כן. מה שהוא לא יודע, מסכן, שבתוך האדמה יש גופרית, יש כספית. וכספית זה רע, לא חשב. זה הוא לא יודע, ואני לא הלכתי להגיד לו, אני לא יודע למה. לא היה מצבוע. כל פנים, זה מכין כספית. כספית פוגע במערכת העצבים. ולמה בספר אליסה בארץ הפלאות, הכובען, קוראים לו כובען מטורף. כי את הכובעים מנבד בלונדון היו מקשים ממלכי כספית. וכל הכובענים היו משוגעים. היה להם מחלת רוח. בגלל סיבה פיזיולוגית. אז עכשיו, פה אתם רואים מים חמים, אבל אנחנו, השיעור היום הוא ציין לבקטריה. אז לא שכחתי את זה. דרך אגב, פה יש הרבה גייזרים כאלה, ופה יש שלט מאוד מעניין על שם איזה נזיר, שנורא רצה לראות איך זה מתבשל. והוא התכופף, הוא התחיל כנזיר וגמר כנזיר. זה מקרה נדיר שבן אדם שאני אכתוב ספר, הייתי שומע. הוא היה שומע. שמו לזכרו את הדבר הזה. הנה עוד גייזר אחד כזה. ותכף תראו איך נגיע לציון בקטריה. ופה אתם רואים עוד גייזר ועוד גייזר, אבל שם יש דבר מעניין. שם המים יוצאים מתוך הגייזר ב-74 מעלות. ב-74 מעלות יש ציון בקטריה. עכשיו עשיתי להם בחינה, למועד א', אז היה קצת ויכוח איתם. אפשר לקרוא להם תרמופיליות, אוהבות חום. אבל למעשה הן לא אוהבות חום, הן סבילות לחום. אז הן בעצם תרמו-טולרנטיות. לאחר ולימדתי גם את זה וגם את זה, בבחינה אנשים התעצבנו, יאללה, קחו את כל הנקודות לשאלה הזאת. כל התשובות שלכם בסדר. אני לא צריך את האחוזים שלכם, אני מלא אחוזים. וויתרתי להם. אבל זה בעצם תרמו-טולרנטיות, והן צדקו. הן תרמו-טולרנטיות, הן סבילות לחום גבוה.
עד כמה? 74 מעלות. איך החלבונים לא נקרשים? אנחנו לא יודעים. לא יודעים. אי אפשר להסביר את זה. על כל פנים, מה שקורה פה, בטמפרטורה הנוראה הזאת, יש ציאנובקטריה, טרמוטולרנטיות שיושבות על האבן, יש להם כלורופיל, ואחרי כמה זמן זה מתחיל להשחיר, כי מופיע סקיטון אמין ששומר על זה בקרינת אולטרה סגול, והכל טוב יפה. כאן עברה פרופסורית צרפתייה, עם סטודנטים כנראה גיאולוגיה או משהו, ואני דובר צרפתי, מהבית, והיא אומרת להם בצרפתי שהצבע הזה, הירוק, זה של נחושת. והצבע החום של ברזל. ולקחתי את הצידה רחוק רחוק מהסטודנטים. אמרתי את גברת, זה לא נחושת ולא ברזל. הירוק זה כלורופיל של ציאנובקטריה. והברזל זה חיידקים אחרים שהם לא פוטוסינתטיים, והם חיים שם ונהנים מהסוכר שאחרים בונים להם. היא כעסה קצת, למרות שעשיתי לה את זה בנימוס ובצד, לא עשיתי לה בושות, אבל היא לא ידעה, היא לא שמעה את זה בחיים. כי גיאולוגים לפעמים, הם יודעים גיאולוגיה, ולא מעניין אותם דבר אחר. ראה, עקיבא פלקסר תמיד אמר שהעצים שלנו, שלנו, מפריעים לו לראות את החתכים הגיאולוגיים בנגב. הגיאולוגים הם קצת, בעניין הזה קצת קשים. בכל פנים, היא כנראה עכשיו הפכה להיות אנטישמית עוד שתי דרגות. ופה אתם רואים את זה ממש, את הכלורופילים ואת התרכובות האחרות. והנה עכשיו אני הולך לטיבט, ובטיבט, בגובה 4.5 קילומטר מעל פני הים, אנחנו חצים את כל טיבט, משלחת אחרת, פה אתם רואים, האדמה מוציאה קצת קיטור, ובתוך האדמה, עם המים החמים האלה, כלורופיל. הנה עוד טרמוטולרנטיות, ציאנובקטריה שחיות פה באדמה ונהנות ממה שהן יכולות ליהנות. תראו, טיבט. וגם היינו בכנס של כולם היו מומחים בתחומים אחרים, כולם היו מומחים לקרחונים. הכנס הזה נקרא פרמפוסט, הייתי היחידי שאני לא יש קרחונים בכלל. אבל הסברתי להם, אני רוצה להגיד לכם, הם לא היו פתוחים לשמוע את ההסבר. תשמע, כל אחד המקצוע שלו, אתה תתחיל לדבר איתי היום על אופנה, אני אלך, לא מעניין אותי. והנה עכשיו אני הולך איתכם למקום אחר. מקום אחר שבו יש דמות של האלה, האלה הגיעה. הגיעה? איזה מקצוע? איזה מקצוע? היגיינה. זאת אלת הניקיון, הגיעה, אלה יוונית. והגיעה הזאת יושבת בקרלסבר, קרלסבר בצ'כיה, שנקראת בשפה המקומית קרלובי ואלי. המרחצאות של קרל, המלך. המלך של אז, בצ'כיה. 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 בצ'כיה, המלך קרל, אחד הקרלים שהיה להם, הלך לצ'יין, ופתאום הוא שמע פיצוץ, ויצאו מים חמים מהאדמה. אז עשו מזה מרחצאות, זה נקרא קרלובי ואלי, זה שתי מילים כאלה. המרחצאות של קרל, ובקרלובי ואלי יש מעיינות חמים. את היית שמה? יאללה. מישהו היה? שמתי את המים שמה. המים שמה מכילים חומרים רדיואקטיביים קצת וגופרים, ואנשים שותים איזה כוס, זה כביכול נותן להם בריאות או לא. והנה עכשיו, תראו את זה, תראו גברת הגיעה, והנה תראו, הנה השמאלים של הגיעה. אנשים באים שם למרחצאות, והנה תראו, הכל קשור להגיעה, הנה האלה, והנה אנשים פה סוגדים לה, זה הכל העתקים של דברים יווניים, והנה כאן, המים החמים האלה יוצאים טמפרטורה 55 צלסיוס. ובזה אתה יכול לשתות לאט לאט, או יש גם בריכות, אתה משלם כסף, מקבל בורנוס, איך זה נקרא? חלוק. חלוק. וככה אתה מבלה לך. ותראו כאן את המים האלה. אבל מה שמעניין אותי, יציאנו בקטריה. אני אחד המוציא. הנה, בריכה, יוצאים מים בשפריץ, מים חמים, והכל שמה ירוק. סביב הברז הזה,
יושבות ציאניובקטריה על הברז. זה יכול להיות גם שחור? לא, אתה יודע למה לא שחור? כי אין פה קרינת שמש, אז הם לא צריכים להתגונן מקרינת אולטרסגול. הם לא פריירים, אני אומר לך, הם כל כך חכמים. תראה פה, תראה פה, ירוק, זה ירוק, כי זה בתוך בניין. ההפך, הוא צריך לתפוס את השמש לעשות פוטוסינתזה. הוא לא ילך להשתיר. ועכשיו נלך רגע לאישלנד. אם זה כביש הטבעת באישלנד, עשיתי אותו בנהיגה עצמית, כולל בתוך מים, וזה מסוכן מאוד כי האיש מחברת הרץ אומר לך, If you enter motor in water, you pay. אין ביטוח על זה. זאת אומרת, אם אתה נכנס לתוך המים, אתה משלם $5,000 על המנוע. אז עשיתי את זה בזהירות. רקיה ויק, שפירושו, ויק, זה מפרץ. רקיה זה אשן, שבאו הוויקינגים, נקרא מילה ויקינגים, הם גרים במפרצים, שהאוניות לא התהפכו מהרוח. רקיה ויק, המפרץ האשן. איזה אשן? כשהם באו הוויקינגים לאישלנד, הם ראו שיש קיטור. אז הם חשבו זה אשן, לכן זה נקרא רקיה ויק. ופה אתם רואים את הכביש הטבעת, הנה רקיה ויק הבירה, כולו 600,000 איש בכל האי. ועכשיו אני רוצה לראות לכם אחד הגייזרים, שזו מילה אישלנדית, גייזר. זה שפריץ של מים פותחים. הנה הגייזר הגדול שלפי המסורת הוא מתפרץ תוך כך וכך דקות, אבל כנראה שישראלי תכנין את זה, הוא אף פעם לא מדייק. ופה הנה המים החמים שיוצאים, היית פה עמיד, שיוצאים מעודף תחנת הכוח שמייצרת חשמל עם מים קיטור, עם קיטור. ופה אתם רואים, האנשים יושבים פה כמו ג'רמוסים, יושבים בתוך המים, ונהנים פה, זה די חם, ממש חם, ופה הם מבלים להם. תמורת תשלום פה. תמורת תשלום, אתה מקבל חלוק לבן וקפקפים, ונוסעים שם, הוולבואים שלהם נוסעים בחור בטמפרטורות של מינוס 60, בחושך גמור, עם פנסים דורקים, באים לפה, חותמים על החלוק, ופה שורצים במים החמים כשבחוץ שחור, לא חושך. וקור. וקר. עכשיו, פה בשוליים של הדברים האלה יש ציאנובקטריה, אתם לא רואים אותם כי זה לא צילום טוב. בשוליים יש פה פסים ירוקים דקים מאוד של ציאנובקטריה. זאת אומרת, הם גם כן טרמוטולרנטיות. ובאזור הזה, ככה עם הרבה דמיון, אז אתה יכול להשתכנע שזה באמת, זה ירק רק, מסכן, אבל הם פה. ואתם מתקדמים הלאה, ופה בחוץ יש שדות עם צמחים, זה קיץ, והנה המים החמים שיוצאים מהעודף הבארות האלה, השפריצים האלה, זה מים חמים, פה זה בין קרוב ל-70 מעלות, ופה באים, במים של ה-50 מעלות, באים גרמנים, מתפשטים ערומים לחלוטין, נכנסים למים פה, ועושים חיים. זה מים שממש יוצאים עכשיו בערך ב-90 וכמה מעלות. זה בוטח, פה אף אחד לא נכנס. תראו, זה כל כך, זה כל כך חם, יורד על הבטון, שציאנו בטריה פה לא יכולות, אבל חיידקים אחרים כן יכולים. הם ממש, זה הדברים הכי, הכי חשונים בכדור הארץ. והנה, רגע, נלך רגע לכותב הצפוני, דרה דרומי דווקא, ופה הנה אנטארקטיקה, שעכשיו אני כותב עליה כל כך הרבה. הנה הרכס הטרנס-אנטארקטי שחוצה את אנטארקטיקה לגובה. וכאן כמובן הקרחונים הגדולים של 3.7 קילומטר עובי, ופה 90% מכל הקרח בעולם ישנו. וכאן אנחנו עושים קורס הישרדות והתהומות, הליכה בתהומות. אני פה על יד האיגלו שלי, בניתי איגלו, כל שלושה צריכים לבנות איגלו, זה חירום, זה תרגיל חירום כזה. והנה ההר שבו עבדנו עליו, ופה תמונות שכבר ראיתם מההרצאה הקודמת. הנה בבקשה, מסיבת סיום. לוקחים כוסות תה, זורקים בשמיים, זה קופה באוויר. כן? מי שלא עשה את המסיבת סיום, לא עשה קורס הישרדות. זה הדבר. זה כוס תה. ופה עכשיו, באזור הזה, יש גרניטים, ובגרניטים האלה יצא לי לחפש חיים, כי בזה לקחו אותי לפה. ושם מצאתי, הנה פה אני מימין, אמריקאי והגרמני, ופה מצאתי בזדקים, ציאנובקטריה שחיות בזדקים. איך? יש פה בעיה של האור. הם צריכים אור. אז איך האור יעבור? זה גרנית.
אבל בגרנית יש שלושה מרכיבים, נציץ, קוורץ ובצלת השדה. והקוורץ הוא שקוף, ואז האור עובר. אז ככה יש בפנים, יש בפנים, פוטוסינתזה, רק להדגמה. תראה, הכל מוכן. אני אראה לכם פה, הנה קוורץ, תחמו רגע את האור, מי פה האור לא? יאללה, תראו, תראו, אין מה להתפלק אם קוורץ עושים זכוכית, אחד או לא. אז האור עובר חופשי, תנו לי אור. אז פה, אם יש בגרנית הזה, תודה, אם יש בגרנית הזה קוורץ, האור עובר מספיק להם. הם מסתדרות עם עשירית מהאור שיש בחוץ. מספיק להם, פוטוסינתזה עובדת, לא עושות רוח, לא עושות רעש. ופה אתם רואים, אנחנו באנטארקטיקה פה באמת ברגע של גילוי, גילוי די חשוב. פרידמן פה שהוא ממש מומחה לשיין הבקטריה, אבל מהדוקטורט שלו בווינה, הוא כבר מת מזמן. כל פנים, אז הוא מאוד התרגש מהמציאה הזו. ועכשיו אנחנו הולכים לכותל הצפוני דווקא, ופה זה שפיצברגן, וכאן יש איים שהם בשטח כמו מדבר סיני שלנו, ו-61,000 קילומטר מרובע. ופה אתם רואים את האיים האלה ששייכים לנורבגיה, ואנחנו כאן הולכים לחפש קצת אנשי הפרמפרוסט, הלכו לבדוק קרחונים, אני הלכתי לבדוק ביולוגיה. פה אתם רואים, אנחנו יורדים לים, עם סירות קטנות כאלה, והנה הקרחונים, הקרחונים יבשתיים, והנה תראו מה שהולך על ההר הזה. מה זה? מה זה שחור הזה? אתם כבר יודעים. נכון, ולמה הם ככה? כאילו נוזלות. כי הם הולכות אחרי המים של מי של השלג שנמס למעלה. תסתכלו. השלג נמס, עכשיו קיץ, ג'ולי שנת 88. ואתם רואים שהשלג רטוב, והם עכשיו חוגגות. יש להם מים, והם יכולים לעשות פוטוסינתזה ולקשור חנקן, צריך מים בשביל זה. תראו איזה יופי. וכאן אני הולך איתכם לסין. ובסין יש הרים ידועים מאוד בצורה הזאת, קרסטים, הרי קרסט. קרסט זה השם עמק ביוגוסלביה. ופה אתם רואים את ההרים, ותראו מה שקורה פה. אנחנו על הנהר, דרום סין, טרופי, מזיעים, מזג אוויר מגעיל. ותראו למעלה, הכל שחור. הכל שחור. ציינו בקטריה ישבות על הסלעים. יותר מזה, כל מיני סינים שאוהבים לכתוב את השמות שלהם, כמו הישראלים, כותבים את השם שלהם עם סין, הם עומדים על הסירה וכותבים את השם, אבל מה קורה? במשך השנים ציינו בקטריה ממשיכות לחיות ומוחקות להם את השמות. תראו איך זה נראה, כאן אף אחד לא כתב את השם שלהם, אבל ציינו בקטריה שחורות. אני היום, עם כל הצניעות, הולך לשנות לכם את הרגלי ההסתכלות שלכם על הבתים. על הבתים פה בישראל. וזה בעצם גן עדן יציאה לבתים. כי הבתים שלנו מכילים שפריץ. כבר הפסיקו לעשות שפריץ, זה משהו כזה. זה משהו שכל כך סופח עם הציאה לבתים, הם מתות על זה. ופה אתם עוד מעט תראו את הארץ, תראו איך ישראל נראה. אז זה במקרה, מקום אחר, שהחוף של נורמנדי, שב... יוני, 6 ביוני 44, בנות הברית פלשו בעשרות אלפי חיילים, מאות אלפי חיילים, ושחררו את אירופה. וכאן הגרמנים באים עמדות נגד בנות הברית. ופה תראו הנה העמדות שלהם. אני באתי אליהם ב-1998, הקימו את זה בערך ב-1940, 41. 58 שנה העמדות האלה עומדות בחוץ, אין כבר גרמנים פה. ועכשיו, מה יש פה? אתם רואים פה ציאנה בקטריה. למה הם כאלה פסים? בגלל הפסים של הגשם. הגשם. הם צריכים מים נוזליים. אני מדגיש את זה. כי חזזיות יכולות לקחת מים גם מהעדים של האטמוספירה. ציאנה בקטריה צריכות מים נוזליים. ועכשיו תסתכלו. תסתכלו פה. טוב טוב בעיניים של בלש. תגידו לי, מה רואים בתמונה? מה, איפה יש ואיפה אין ולמה? נחוץ לדגון.
כן, כאן יש, כי הגשם יורד. למה כאן אין דבר? יש גגון. כי הגגון, זה לא גגון, זה עמדה. כי הבטון חוסם, נכון לא? אין שמש. אין מים. מים שמש יש, אין מים נוזליים. תגידי עכשיו, זה חפירות בית שאן. מה אתה מרגיש פה, דבר? סגל טוב, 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 טוב. זה הרבה תראה, כבר יודע איך הם יודעים. צד אחד בלי, צד אחד עם. מה הם זורים למטה? פשוט מאוד, זה עתיקות בית שאן, אתר, ארכיאולוג, זה היה קבור באדמה, זה היה בחוץ, זה קיבל גשם ואספות הסינתזה, בנאצי על הבקטריה, זה היה קבור, רק עכשיו הוציאו אותו, לכן זה דבר. פשוט מאוד, זה המקצוע שלך. הלאה, איטליה, מה זה בלגן פה, איזה לכלוך. אבל איפה אין? דוד, איפה אין? מתחת למרפסת. אתה רואה מה זה? צריך גשם, צריך מי גשם. עכשיו אני מתקדם עם הסיפור. זה במקרה בצרפת, באיזה מקום יפה, ארדש. אתה רואה את הפוסי נזילה של הגשם. הכל, פה זה מקבל חופשי, אז הכל שחרחר. אגב, זה בצרפת באזור ארדש, וזה קייקים. זה קייק. אנשים, תראה, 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 הם שותים בסירות. זה מקום פנטסטי, מקום מאוד יפה. איפה זה? מי הולך לירקון? ריו. ריו! ריו דה ז'נרו. חבר'ה, למה זה נקרא ריו דה ז'נרו? חבר'ה, מה זה ריו דה ז'נרו? נהר. נהר. הם הגיעו לשם, הספרדים בכלל, לפי הפורטוגלים, הם הגיעו בינואר. וראו את הים האטלנטי וחשבו שזה נהר, אבל זה הקויאנוס האטלנטי, אז הם קראו לו ריו דה ז'נרו, הנהר של ינואר. הם חשבו שהם הגיעו לנהר, זה היה בינואר. מכאן ריו דה ז'נרו. הפורטוגזים. הפורטוגזים אחר כך, כן, אחר כך הם שינו, אחר כך הספרדים הלכו הפורטוגזים בו. אז תראו, הנה הסלע של ריו. ומה הוא קובע על הסלע של ריו? כל מיני פסיכים מטפסים על זה. טוב להם, זה עושה להם טוב. ותראו, הם דורכים לי על השאר הבקטריות, אנחנו... תראו אותם. מדי פעם, חבר'ה, תקשיבו. מדי פעם הם מגיעים לקרקע לא במהירות שהם תקשיבו. עכשיו נלך רגע לאוסטרליה. הנה השאל האדום של אוסטרליה, שנמצא באמצע אוסטרליה. ארס רוק, שנקרא גם אולורו, היום אסור לעלות עליו, כי זה קדוש למקומיים. ופה אתם רואים את השאלה. וכאן בערב, בשש בערב, כל התיירים היפנים וגם אני באים וצלמים ברגע שהשמש בזווית מסוימת, אז השאלה הוא אדום כמו אש. צלמים, עולים לאוטובוסים, חוזרים למלון. אבל כאן אני אראה לכם את ההר מקרוב. אני לא טיפסתי עליו, צילמתי אותם עולים על ההר, היום אסור לעלות עליו. ופה תראו מה שקורה. זה פונה לאיזה צד? אנחנו באוסטרליה, חבר'ה. איזה צד הוא הצד הלך באוסטרליה? דרום. מהו הצד היבש? צפון, הפוך מה שפה. ואז מה שקורה, על הצד הדרומי מלא ציאנובקטריה. כי זה לך יותר. פה יש איזה מעיין קטן, אז פה האזור של הטפטוף שחור, וזה ביוסמיטי פארק, בארצות הברית, קליפורניה. וככה נראה יוסמיטי, הנה השלע שחתוך, הגרנית ששוכבו, כולם מכירים אותו, תראה, תראה, תראה. אבל אף אחד לא מצלם ציאנובקטריה, זה לא מעניין אותם. אנשים ממשיכים את החיים, לא מעניין אותם ציאנובקטריה. תראה, פה יש מפלי מים, זה שחור. עכשיו, פה אני הולך אתכם, ניקח את הבית העלמין הזה, נגיד, בגרמניה, בית קברות בגרמניה. מה אתם רואים כאן? מישהו בשם אוטו. כל מחזור יש מישהו שעולה על זה. שלמה, אני מצווה ממך ליותר. מה אתם רואים פה? יש ציאנובקטריות. נכון, נכון. אתם רואים מרוק גם. כל הערב אתה יכול להגיד ציאנובקטריות, כל חמש דקות תהיה צודק. שים לב, שים לב. מה אתה רואה פה מענף הביולוגיה? חוץ מציאנובקטריות. דש. זה מה שאתה רואה. חוץ מהאיש.
תגיד לי, אתה לא רואה, שלמה, אתה לא רואה שפה מישהו הולך ואוכל את ציון הבקטריה? שנקרא חשופית, שזה חילזון בלי בית, הורלס? אני לא מכיר אותך. הוא גם לא מכיר אותך, תקשיב. החילזון הזה אוכל את זה. הוא חי מהחלבון המועט שיש. הוא אוהב את הציון הבקטריה. הוא לא אוהב, הוא חייב לאכול. החשופית אוכלת ציאנובקטריה, כי זה מקור החלבון שלה. הלאה. והנה, ציאנובקטריום גדול, בשם נוסטוק, והוא חי על פני האדמה. אגב, הוא נקרא בשם ג'לי המכשפות. ג'לי המכשפות. והסטודנטים שלי תמיד היו מרטיבים אותו, מדביקים אותו מתחת לאף, זה נראה כמו נזל. וזה הדבר הזה, מצד אחד, מימין הוא רטוב, משמאל הוא יבש, וזה נוסטוק. והנה הנוסטוק הזה יושב על האדמה בטיבט. אתה רואה? הוא יושב על האדמה בטיבט, וכאשר ציאנו בקטריה בטיבט רטובות, אז זה נראה בוץ אחד גדול, ונראה יותר חום בעיר. בקיץ, כמו הייתי, זה יבש. למה יש מקומות שאין פה נוסטוק? כי המכוניות עוברות פה ושוברות את הקרום, וזה נשבר. הנה תראה את השביל, אתה רואה את השביל. פה זה בסדר, שם זה בסדר, השביל. הרסו אותו, הרסו את הקרום הביולוגי הזה. אם אני הולך לגבול המצרי, הנה שני מצרים שלא מבינים מה פתאום אני מצא להם חול. אני יודע שהישראלים משובעים, אבל מצרים חול הם עוד לא ראו. ופה אני מראה לכם שהצד של המצרים שם זה מלא דיונות, הצד שלנו זה מלא דיונות, אבל שלא נגעו בהם. אז כאן הבקטריה יושבות עד החלק העליון ועושות קרום קשה, קרום ביולוגי. אני דיברתי פה עם הצבא בקשר לזה, שאפשר לדעת בדיוק אם מישהו בא להכניס מוקשים בערבה. היה לי ישיבה עם כמה אנשים, שאם מישהו בא לשים מוקש, הוא חופר, אז הקרום הביולוגי נשבר. ואתה יכול לדעת שפה היה ניקוש. ופה תסתכלו, הנה הדיונות, והנה הדיונות שבהן לא נגעו. ושם זה השבילים שעשו בשביל אנשי המחקר שבאים לחקור את הדיונות. אתה רואה השביל הוא לבן. אגב, אתה יודע שכל העמדות שלנו ושל המצרים זה אחד מול השני. והשמות של העמדות שלנו זה לפי א' ב'. על שם ציפורים במקרה, בדלת יש דייה, בעין יש אוזנייה, נון נשר, ורק בהי אין ציפור. אז יש עמדה אחת של צהר שנקראת העוף. העוף. מה? בתיקה היה אותו דבר, מילה נקרא ציפור. ציפור, הנה בבקשה. הציפור. הציפור, נכון. וזה היה אחרי זה בבדיל. יפה, הנה, אתה רואה, פה יש העוף. אז פה אתה רואה מול העמדות של המצרים, יש עמדות שלנו. ותראה פה שאצלנו האדמה היא שלמה, והציאנובקטריה יושבות בקרום, תראה איזה יופי. וככה אנחנו עוזבים את הסיני ואת הגבול שלנו. והנה, עכשיו קרה דבר באבולוציה מאוד מעניין. הציאנובקטריה אמרו, למה להיות לבד? בואו נעשה שותפות עם פטריה ונייצר מה? חזזית. צמדיר זה. אז זה סימביוטה פנוצה ופטריה, ואת זה לימדנו 140 שנה. לפני שנתיים, אמריקאי תפרן, שגר בקרוונים, בדק את ה-DNA, ומצא שיש בחזזית שלושה אורגניזמים. שנתיים, זה הופיע ב-Nature ו-Science, שלושה אורגניזמים, וכל העולם היה בהלם. רק לא שלושה. מי? קודם כל מי? פטריה, עצה, כל החיים למדנו, ועוד פטריה ששייכת לשמרים. לשמרים. ועוד לא יודעים מה השמר הזה עושה שם. יש לי עכשיו מאמר כזה שאני רוצה לקרוא בימים הקרובים. אז זה חזזית רגילה, שבתוכו יש ציאנובקטריום ופטריה שחיות בסימביוזה מושלמת. והנה פה אתם רואים איך החזזית הזאת נראית, ככה היא נראית. לא מרשימה במיוחד. הנה, בהגדלה מיקרוסקופית, מה? היא יכולה לחיות בתוך מים? לא, חזזיות, בדרך כלל הם לא צמחי מים. יש קצת באזור גבול דשבק בסקוטלנד כמה מינים שנקראים
ימיים. אבל זה לא הדבר לפני, זה נדיר. ופה אתם רואים חנזית מוגדלת, שיש בו ציאנובקטריום, והפטריה פה עשתה, מה זה סימביוזה? היא בנתה שובח לציאנובקטריום. וככה זה נראה. זה בהגדלה, ועכשיו תסתכלו, אני הולך למגדיל, ותראו, הפטריה בונה שובח, ובתוך היושבת הציאנובקטריום ועושה פוטוסינתזה וקושרת חנקן, ומעבירה סוכר לפטריה, ופטריה מעבירה מים ומינרלים, וזאת הסימביוזה. זה בהר מירון. תראו כאן. אני עושה את זה מהר. זה חתך מיקרוסקופ אלקטרוני, זה עשיתי בעין, זה באנגליה. עם סכין יהלום, חתכנו את זה לרוחב. השחור הזה זה העצה. וככה זה נראה, אני ככה רץ עכשיו מהר. מדלג קצת. והנה עכשיו שדות אורש, בווייטנאם. מה לזה ולציאנובקטריה? ועוד איך. זה שדות אורש בווייטנאם, בטרסות. הם עושים את זה מסכנים בידיים, ואין טרקטורים. מה קורה פה? הנה שדות האורש. שדות האורש האלה, המסכנים האלה עובדים כמו כלבים. הם מכניסים את הזבל של הבהמות בתוך האדמה, ואחר כך שותלים את האורש. בתוך מים. למה שותים אורז בתוך מים? למה? למה? שעה שוב? למה? למה? אורז לא איפה? משהו במזיקים, לא? מה? משהו במזיקים, לא? לא המזיקים, אבל את בכיוון. בגלל שאם אתה תשתול, תזרע אורז ורעננה, ונשים ממטרות, כל העשבים יצמחו יחד עם האורז, לעולם לא תוכל להפריד אותם. אבל הם מצאו עושים לפני אלפי שנים, שאורז יכול לחיות במים, וכל העשבים האחרים לא יכולים. לכן האורז מוצף במים. ואז מה שאתם רואים פה, הם מכינים את השדה לשתילה, מכינים מנבטה, כי שם האורז נובט, מכינים שתילים, יש אנשים שמחלקים את השתילים לשוטלים, ועכשיו הם הולכים בשורות, בלי חוט, בלי חבל, ישר, לפי העין, שוטלים את האורז במים, ברגליים. בידיים. בידיים. בידיים, עם הרגליים הוא מהדק לפעמים. ופה אתם רואים, ישנו אחד שמחלק, הנה החמוד הזה בוורוד, אני צעקתי לו, אז הוא הסתובב אליי. לא חשוב, בכל פנים, הם שוטלים את זה, וככה האורז גדל. גדל, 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 אבל איפה הסיפור עם הציאנובקטריה פה? מה, שכחתי על מה אני מדבר היום? לא שכחתי. הם מפזרים צמח שהוא שייך לשרחים, שרח מים, שנקרא אזולה. האזולה הזאת היא ככה נראית. והאזולה הזו כל 10 ימים מכפילה את עצמה על פני המים. והמים ירוקים בגלל האזולה. והנה בריכה של אזולה אצלנו באוניברסיטה, אזולה סרקנית, כי היא שרח, היא שייכת לשרחים. והנה עכשיו מפוזרת בשטח, אני מגדיר את זה, ואני מגדיר את זה, ומראה לכם את מכון האזולה והאורז בפיליפינים. ופה אתם רואים, פה עושים כל מיני משמנות, והנה תראו במיקרוסקופ אלקטרוני מה אני מראה לכם פה. לקחתי אזולה, שברתי אותה, ובתוכו הספנטאיר יושבת לציאנובקטריה זעירה. מה היא עושה פה? ולמה הסינים מפזרים את האזולה בשטח? בגלל שציאנובקטריום, שעוד הייתם במצב הערנות יותר גדול לפני זמן מה. אתם זוכרים שהיא קושרת חנקן מהאוויר. אנחנו לא יודעים לעשות את זה. והציאנובקטריום הזה קושר חנקן מהאוויר, ומפנים את זה לתוך גופו, ומעביר חלק מהחנקן לשרח האזולה. והשרח גדל ומבסוט. ואחרי כמה זמן, כשהוא עושה את זה כמה חודשים, הגיע הזמן שהאורז כבר גדול, מורידים את המים והופכים את השדה לבוץ, כל האזולה נרכבת בתוך הבוץ, וכל החנקן שהיא קשרה חינם מהאוויר, עכשיו נרקם בתוך המים, והשורשים של האורז את זה הוא יודעים לקלוט. זה הסימביוזה הזו, בין האזולה ובין השרח. כן. אבל הציאנה בתוך המים, היא לא קשרת מה... זאת אומרת... היא קושרת מהאוויר שבחלל של העלה שנמצא על פני המים, מוצף למעלה.
הנה אתם רואים. וזה הרצאה על הזונה של מומחית בשם ברגיטה ברגמן בשוודיה, והיא מראה לנו פה שקופית עם הציין המקליר מה שנקרא נוסטוק, ומי יגיד לי מה זה הנקודה האדומה? מה שייך פה הצבע, הפיגמנט האדום? אני חייב להעיר אותך משהו. זה הלייזר של המרצה. זה איזה מרובע. כן, כן, איזה מרובע. צביקה, תיק ערבי אישי. איזה מרובע. הנה הנוסטוק, חבר'ה. וזה כמובן, כלומר, הנוסטוקים, הנה שלות האורז, והנה האורז עכשיו גדל, ובסין יש שלושה עיגולים בשנה, זה כבר בוייטנאם, וגם הנה השיבולים של האורז, וזה מכון האורז בפיליפינים, במנילה. והנה עכשיו יש פה, דבר מעניין, יש פה קליפות של האורז, קליפות החומות, יש פה לבנים. מי פה יגיד לי כאן ועכשיו מה הקשר? עושים לבנים, זה הקליפות. אתם רואים דבר. לא חצות, נו מה. פשוט מאוד, שורפים את הקליפות כדי לעשות בית חרוש של הלבנים. שרופות. שורפים את הקליפות של האורז. חומר דלק. חומר דלק. מנצחים הכל בארצות האלה. זה וייטנאם. הנה, בית בווייטנאם שמכין את האורז שלו לכל השנה. תראו. סכים יש להם, אה? בטח סכים. זה האורז שלו. וזה בשוק, הרבה מיני אורז. פטריות אורז, מהאורז עושים הכל. וכאן עושים פטפוצי אורז, פטפוצים, כמו שיש בתירס. והנה כאן יש איזה, אמרתי לו שהתחלנו קצת אורז, נערי חיים, פטריות אורז בשוק, ופתאום אני מגיע אתכם לנושא, איך מסתכלים על קיר ויודעים אם זה ציאניה בקטריה, או פיח, או לכלוך. אני מוכרח להגיד שמשפחתי מאוד זועזעת מהעיסוקים שלי. אני באמת אוהב את זה. למה? כי אני יודע להתבונן. אני רואה קיר, זה מקצוע שלם. תראו כאן בלונדון, הכל שחור. תראו כאן הכנסייה. וושטמינסטר אבי, תראו כאן, תראו שחור. אבל אני שואל אתכם, האם זה ציאניה בקטריה? שלום, אל תגיד סתם לא. אני אחקור אותך תכף. אני חושב שלא. למה לא? זה הפיח של המכוניות. אני אגיד לך, תסתכל מתחת לגדול, איפה שאין שמן, אין מים, ועדיין שחור שם. לא, כמו המבנה משמאל. זה הפיח של המכוניות. אותו דבר. של שנים עוד לא שחור. אתם בכיוון, אתם בכיוון, תקשיבו טוב. ואתם מחר, כשאתם יוצאים להסתכל על הבתים, אני לא יודע אם בזיכרון תראי כאלה בתים, אבל בתל אביב בלי סוף. כשאני מסתכל על קיר של בית, באזור עירוני, קל לי מאוד לדעת אם זה זיהום אוויר או לא. בגלל שהגשם שוטף את הפיח ויורד בצורה של משולשים עם השפיץ כלפי מטה. תקשיב טוב, שלמה, אני מומחה לזה. אני מומחה ללכלוכים מיותרים. פה אתה רואה, שים לב. משולש כלפי מטה? כן. אוקיי. עכשיו אני הולך איתך הדבר הזה. אתה רואה פה המים שטפו את הפיח. הכל שטוף. קופנהגן, כנסיית השיש בקופנהגן, שנקרא מרמור קירקה, כנסיית השיש, יסוע משיש. הנה מה שאני רואה פה. איך המשולשים? שפיץ כלפי מטה, נכון? זה פיח, נכון? אוקיי. הלאה, קופנהגן, תראה כמה זה יפה, זה קלאסי, תראה. זה שחור, אוקיי, עכשיו ששמש. בקנדה פרסמתי את זה במאמר, ואיך נקרא ששמש בקנדית? בגמון. בגמון. זה השם של ששבש באנגלית. בגמון. ואז אני מראה לכם את הששבש, וזה נקרא המודל של, אני לא שם פה את שמי, זה מגוחך, אבל המודל של הששבש. למה? הלבן על רקע שחור, מה אמרנו זה? פיח שנשטף על ידי גשם. אבל מה אם יש לי משולש שחור על רקע בהיר? זה לא אותו דבר. גם לזה דעתי. הנה רחוב פינסקר 30 ברחובות. פינסקר 30 ברחובות, יש למעלה
הציצים, הדניות, והגברת משקה את הדניות. המים יורדים, התפתחו ציאנובקטריה, אבל המשולש הוא שחור כלפי מטה. זה ביולוגי. ניקח לך עוד אחד כזה, הנה. בסוף מסתבר שגם פה מישהו שאני בכלל מכיר. הראיתי את זה בכנס, מישהו יצא לפנסיה, אז היו כל החברים שלו, שמרגלית גלון יצא לפנסיה, באו כל החברים. מרגלית גלון שיצא לפנסיה, כל החברים באו. היא ביקשה ממני בגיל 80, שאני אעשה לה, היא הייתה בגיל 80, שאני אעשה לה הרצאה. עשיתי להם את ההרצאה, פתאום הוא צועק, בוא נה, זה הבית שלי. הוא גר בפנסיה 30. עכשיו שים לב, משולש שחור כלפי מטה, ציאנו בקטריה. משולש לבן על רקע שחור, ביח. אמרנו עם זה. עכשיו, בבקשה, חיפה רחוב פרויד 30. איך אני יודע? אני יוצא עכשיו מהרמזורים, אני מצלם. ציאנו בקטריה. ציאנו בקטריה, בבקשה שלום. שים לב, תזהרו עכשיו. אמן, ירדן. ציאנו בקטריה. משולש שחור, עם השפיץ כלפי מטה. רומניה, בוקרשט. מלא מלא מלא, תראה, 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 הנה, בגדול, הנה, תראה. ציאנו בקטריה, אוקיי? עכשיו, הנה השש בש עם המודל ההפוך. שחור על גבי לבן או בהיר, ציאנו בקטריה. לבן על גבי שחור, פיח. אוקיי. עכשיו, מרפסת בפיל. פיל, אתם יודעים, צומת הפיל. גם שם יש פקקים, אני עומד, מחכה, מצלם. הנה מרפסת. הגברת שמה פה הדניות, המים נוזלים, ציאנו בקטריה. הלאה. עכשיו אם אתם בנשים, מה קרה בבניין הזה? פיצוץ. זה קשה, נכון, סליחה. שימו לב, הבן אדם מוסיף עוד קומה, הוא קורא לזה פנטהאוז, למרות שזה נראה לי כמו מעברה. תראו כאן, הוא הוסיף עוד מרפסת, ובתפר, הפישר, מה שנקרא, המרסל סתום. המים יוצאים איפה שהם יכולים. אז הם פורצים דרך השדק, שהולך ומתגדל, לשוטף את הפיח, ואז ציאנו בקטריה יושבות רק על קיר נקי. הן לא יושבות על פיח. אני מרגיש שאני הולך ומטריף אתכם. פה אתם רואים לאט לאט, יש שורשים שחורים. רגע, רגע, עזוב, אני חייב להתקדם. יש לי תסגור את השער עוד מעט אם אני לא בא. זה קיבוץ גונן. צביקה, מה אתה רואה? צביקה, תיזהר עכשיו. זה מאוד קשה. קיבוץ גונן, מה אתה רואה? אסבסט. מה אתה רואה? גג אשבש. מה אתה רואה, חבר'ה? מה אתם רואים? אל תצעקו סתם ציאנו כל רבע שעה. מה שמנו בזה? המים הבן אדם נוסע גג לאופניים של הילדים שלו. המים, לא פיח. לא פיח. המים יורדים, זה גליל. גונן, אין פיח. תקשיב. המים יורדים על הקיר, כל מקום שהם יורדים, שהעקבות שלהם בצורה ציאנו בקטריה. אתם בכיוון, חכו. אל תחשוב שזה רק בגונן. גם בסין, גם בבייג'ין, בעיר האסורה. יש קורי אפים כאלה, המים זורמים כמו במחזבים, הקיר בא לחסום טיפה, נופל על הקיר, עקבות שחורים. הלאה, מתקדם. כפר סבא. זה נראה כפר סבא, רחוב ויצמן. רחוב ראשי. המים יורדים על גג שטוח. אסור לעשות גג שטוח. המים נופלים על הקיר, הכל משחיר, זה נראה כמו סלאמס. תראה כאן כפר סבא. בתים בני 30, בני 40, זה שחור. כפר סבא. גרתי, אתה יודע כמה אנשים יראו פה את הבית שלהם בגלל מה היום? כולם פה מוכרים את הבית. אני קונה. אתה? אני קונה את חור. עכשיו שבגיע לי פה חנייה. תקשיב רגע. עכשיו הבלשות הכי גדולה שלכם אני מבקש. מה רואים פה? חבר'ה תיזהרו. הרמז הוא אקלים. מצוין, צביקה, אתה מקבל אדם, יקיר הטלוסקופ, אתה מקבל תואר, תשאיר, הרוח מעיפה את הגשם, יורד לעצור. זה אף פסיכי לא רואה דבר כזה. וזה אני פה. הנה, עוד השרון, גם פה רוח לכיוונו. גם פה רוח לכיוונו. סלובניה. פשוט אין פה רוח, אבל יש פה. פסים, גשם, איטליה, מתחת לגג, אין. תראה את זה למעלה, איטליה. תראה איזה יופי.
יכולים להתקדם, תראה כאן, תראה את הבתים. הגשם, זה מה שהוא עושה. מה יש פה כמו המרפסת בצריר, שייקספיר שם. זה אומר ביוליה. מה יש פה? מתחת למרפסת מה? אין, למה? גברון. הלאה. הנה הבית שלי עכשיו, מצולם 40 שנה ברצף. שימו לב. הבית שלי לפני כ-40 שנה. יש בית, הכל טוב, כולם מבסוטים. הנה קיר. זה נקרא הקיר של אבא. אף אחד לא נוגע בקיר הזה. שימו לב. הנה הבית, הכל טוב, יש גשם, יש מרזב, לא סתום, הכל טוב. הנה הקיר, בינתיים מה קורה פה? הקיר הזה מקבל רטיבות. וציאן הבקטריות מתחילות להתגנב מלמעלה כלפי מטה, עם השפיץ כלפי מטה. איך למדת? ולאט לאט, אני מצלם את זה. ב-40 שנה. אני גם פה. אני מצלם את זה עם פיג'אם. לא חייב להציג את זה. אני יוצא החוצה מצלם, עוזר הביתה. ועכשיו תסתכלו. לאט לאט, 40 שנה, הקיר הזה הולך ומשחיר. אם אתם תקשיבו טוב, תשמעו את צעקות של אשתי. תפסיק כבר עם העניין הזה. זה דבר שלי, הבית להשמיך, אבל זה הקיר שלי. וככה אני מתקדם, קיץ וחורף, קיץ וחורף, קיץ וחורף. גשם, ברד, ברד, אגן מלא ברד, ואני יוצא החוצה. עם סוודר, מצלם. ואז בשלב מסוים, אני לוקח דוגמאות מהציאן הבקטריה של הקיר, כדי להראות לכם איזה יפות. למה דבר כזה? למה להשמיד את זה? תראו כמה זה יפה. עושות פוטוסינתזה, כושרות חנקן. למה לקלקל? למה להרוס? ובסוף באמת, הגעתי למסקנה, שאני צריך את הקיר הזה סוף סוף לעשות איתו משהו. צריך לגמור עם העניין הזה. ואז, תמונות אחרונות, אני מנקה עם בלק אנד דקר את כל הקיר. מזמין סייד, שני סיידים, ואומר להם עכשיו תעשו גגון. אני רוצה עכשיו 40 שנה לבדוק. מה יקרה עם הקיר? רמז, תעקבו ככה, יש פה קקטוס, וקיבלנו אותו בתור עציץ כזה. עכשיו תסתכלו על הקיר ועל הקקטוס ועל הגגון. מתח, קרל במתח, שימו לב. הקקטוס מתחיל לגדול. הקיר, מה איתו? נקי. הגגון עושה את העבודה. הלאה, הקקטוס מתקדם, הכל טוב, מתקדם. עוברות שנים ככה, 10 שנים כבר ככה עבור אותי. עכשיו תשמעו צעקות של אשתי שאומרת, תוריד את הקקטוס, כי החולדות עולות מלמטה לגג. דרך הכל, אבל הם לא יקירתי. החולדות כבר על הגג, עכשיו יוכלו לרדת. הולך לגדל, הרבה צעקות. בינתיים החולדות ירדו כולן. כן. הופ, הורדתי את הקקטוס. אבל מה שחשוב, שהגג שומר על הקיר. אל תיתנו למים, זה כמו תעמולות בחירות, אל תיתנו למים להרטיב לכם את הקירות. ככה זה נמצא, אין שינוי משהו. דרך אגב, הרפת שלנו, הקבלן אמר לי, שים למטה בלטות, אז המים שפוגעים בחמרה האדומה לא יתיזו על הקיר ולא יהיה לך פס אדום. אמרתי לו, קבלן, אתה בסדר גמור, מקבל את העצה שלך. עשיתי בלטות, המים באים, פוגעים בבלטות, קופצים לגובה מטר, והנה 30 שנה של מה קרה. בוודאי. הנה הקבלנים, שני רוזנקרנץ וגילדשטיין, שני הנוכלים. הם ניגעו, מסיידים, עכשיו חיכיתי עוד 20 שנה, לראות מה קורה. אז זה לא עזר, אני עכשיו צריך לפזר לבת החצץ, כדי שהמים ייכנסו לאדמה, ועכשיו זה כבר במצב כזה. הוא השתפי גדול. ובסין זה אותו דבר, העיר האסורה. הגשם, אני תכף מסיים. הגשם פוגע פה, קופץ חזרה, ומשחיר את הקיר. זה הבית של המושל הצרפתי בג'נה, קראו לו הודו סין. לא, גם כלום, באמת. זאת אומרת שאני מכיר לך. תראה איזה יופי.
ויופי היה פעם פה. וזה כבר בארצות אחרות, זה ביוון. זה בתוך ה... כן, ביוון, זה מנזר. וזה ביוון, מקום אחר, שער האריות. זה שער האריות. הנה, זה שער. כן, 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 הגעתי לקנה. לקנה. וזה בניין של ה... על ידינו, על יד בניין בריטניה. הקבלן פה עשה קיר משופע, זה שגיאה נוראה, כי אז המים יורדים לאט לאט, נספגים יפה, וזה הכל משחיר. השיעור הראשון של הסטודנטים באוניברסיטה אני אעשה לפה. וזה מתחת למזגנים של האוניברסיטה, וזה אנקור פאט בקמבודיה, יש הכל שחור, שחור. זה כניסה בגרמניה, אני תכף מסיים. קראו לי פה לפתור את הבעיה של הציאנו בקטריה על הקירות בכנסייה, אבל בתוך הכנסייה הם לא שחורים. כי אין שם שמש, אז הן צריכות להשיג את כל האור שלהן למה שיש בתוך כנסייה. אז פה בכנסייה, הנה אתם רואים פה את הכנסייה, איך זה נראה, והנה הלוח עם הפסוקים מתהילים שהם שרים כל יום ראשון. הזזתי את הלוח לראות מה קורה מאחוריו. אין זה, אני בקטריה. בטח, אין אור. הנה אני עשיתי חולצה, היה כתוב על הציאנו בקטריה. פה אני בן... 41, והלכתי עם זה ברחובות העיר בגרמניה, וכולם שאלו, מה זה סטאס? מה זה ציאנו בקטריה? ואני אתחיל לענות לכל פוץ, מה זה? מה זה? ציאנו בקטריה, אמרו, אך זו, לא נעים להם שואל מה זה. ככה עזבו את זה, ציאנו בקטריה. ופה זה ארון מתים, מי שבו מת כרגע. עכשיו, הנה הציאנו בקטריה בתוך הקירות, על המתים, על הקיר. עשיתי לי צילום מיקרוסקופ אלקטרוני, תראה שהן קודחות בקיר. ואמרו לי, אגב, הם פעם היו שמים בתוך הקיר, חתיכות קש, כדי שיתדבק יפה לקיר. זה קש. בשלב 1300, 1400, ימי הביניים. וכאן, אמרתי, אז הפרופסור המקומי אמר לי, יעקב, you must kill them. אני צריך להרוג אותם. אמרתי לו, לא פרובלם. סימנתי פה את השטחים שיש ציונו בקטריה, כנסייה. צילמתי אותם באינפרד שאני קיבל צבע אדום בתמונות, כי אז לא היה שיטות אחרות. הנה כאן אתה רואה, סימנתי. עכשיו שמתי פה מנורה אולטרה סגול. אולטרה סגול בעודף, זה הורג אותם. לא יעזור להם כלום. שמתי את זה לשבוע. הקיר נקי. הופעתי בעיתונים של העיר הזאת, שאני עומד על יד שלב. עם קיר נקי. המדען מישראל שהרג את הציאנו בקטריה. אכפתי להרוג להם משהו שם, גרם. זה יופי. זה המקום שלקחתי דוגמאות כדי להראות שהן נטות, חזקתי את זה במיקרוסקופ. עכשיו אני רואה ושמתי את העט שלי. עברו 40 שנה. תראה כמה זה נקי. וזה תמונות האחרונות ניקח מהודו, להראות לכם מה שווה, קורה שם עם ציאנו בקטריה, שמה הקירות מלאים. הודו מלאה ציאנו בקטריה כי יש גשם. ויש לחות. רטיבות עצומה. וההודים, אבל הם רוצים להתפרנס. אם אני אפתור להם את הבעיה, הם ימותו מרעב. אז מה הם עושים? הם בידיים, מברשות, מנקים ציאנו בקטריה כל החיים. ככה יש לו עבודה קבועה. הנה, אנחנו פה באנו בעלפילים. הנה, אתם רואים פה, הם עומדים על הבקבוקים? מדי פעם הודי באמת מגיע לקרקע, לא במהירות שהוא תיבד. נופלים כמו ביצים, ומגיע הודי אחר. כל ג'וב, יש עוד השנה שאני מיד ברגע. שום דבר, תראה מה זה. כל מיני, ופה יש איזו עבודה מעניינת, גם כן מקדשים, פה כל התמונות האירוטיות, כל הפסלים האלה. ופה אתם רואים את ה... יש פה נוחות שאי אפשר פשוט לבצע. זה רק ההודים יכולים. רק ההודים, כן. זה ההילים שלהם, אף אחד לא עשה דבר כזה. אתה עושה תנועה כזו, אתה עולה למיון. איך הם מנקים את זה? אורי, איך הם מנקים את זה? שוברים ענף של תמר, עץ תמר, איזה ידע אתה? שוברים את הקצה עם פטיש, עושים מברשת וטובלים באמוניה. ובידיים הם מנקים את זה. הם מנקים מקדשים בידיים. הם עושים את זה לאט, אחרת הם יפוטרו. אתה שם. שים לב. תראה, הנה כאלה. שמתי לו כמה רופיז, הוא מחק
של האשכול של האטמונים. וככה הם מנקים את זה. ואני עוזב את זה בשביל להראות לכם משהו אחר. הם חיות בתוך צמחים אחרים, כסימביוזה, זה גם כן הלייזר של גברת ברגיטה ברגמן. הנה הנוסטוק שיושב בתוך צמחים, זה גם כסימביוזה. ואני רוצה להראות לכם פה תמונה האחרונה של הדבר הזה, ואחר כך אני רק מחליף קסטה לדקה אחת. זה למפ פלורה. מה זה למפ פלורה? למפ זה מנורה. למפ זה מנורה. פלורה זה צומח. צומח שגדל איפה שיש מנורות חשמל במקומות חשוכים. וניקח פה למשל מערות נטיפים בעולם, שם יש מנורות שאנשים יראו את השביל. אז מה קורה? מול המנורות מתיישבות ציאנו בקטריה. שים לב, הנה הם פה. הנה הם פה, נכון. הנה פה, הנה פה. תראה סביב המנורה. בכל העולם. אני לקחתי דוגמאות, הרשו לי פה בארץ לקחת מהמערה. לקחתי דוגמאות, והנה הם במיקרוסקופ. הנה, ככה הם נראות. מבנה חוטי. המבנה שלהם מבנה חוטי, תראה. מכלורופילים עם מכלורופילים. זה בארץ. זה מהר מהר. ניקח פה את התמונה. הנה, הכותל, מנהרת הכותל, לבטה יש גם כמנורות. אז מה אני הולך לכותל להתפולל? אני הולך לצלם, ציינו בקטריה. בשדה הקימו את הכותל. ותראו פה למטה, אני בפנים פה. הנה המנורות מול, אני מול המנורה, אז יש ירוק, הנה תראה. וסיאטל. אנשי, מי זה סיאטל? ים. סיאטל, ארצות הברית, סיאטל. אינדיאני. צ'יף סיאטל האינדיאני, נכון. שהוא קיבל יפה את הלבנים שבאו. אדמירל ונקובר, ג'ורג' ונקובר, היה אנגלי. האדמירל הזה הגיע לאוניות שלו לארצות הברית, לאמריקה. ושם סיאטל קיבל אותו יפה. ואחר כך שהייתה בעיה לזהב, אז סיאטל עזר להם להצטיין בציור. שאיתו יפה לצאת לחפש זהב בעיה לזהב. אז פה זה סיאטל, אבל זה סיאטל למעלה. ויש גם סיאטל תחתית, זו העיר הראשונה שהייתה. ועכשיו אתה יורד למטה לבונקרים, הנה זה הבונקרים. זה סיאטל, ופה יש מנורות, אז יש ציאנו בקטריה. תראו, מול המנורות. וכשאתה רוצה לצאת החוצה, מה לרחוב? יש מדרכה עם זכוכיות, אז פה יש הרבה אור, אז פה יש גם שרחים ודחבים, בוטניקה שלמה. כל זה בקטקומבות ברומא, שהנוצרים הראשונים התחברו מהרומאים. אז גם כאן יש מנורות, וגם כאן, סביב המנורות, יש ציאנו בקטריה. זה בכל העולם, אני רואה את הדברים האלה כל חיי, ואתם ממחר תתחילו לראות. תראו כאן, והתמונה של הדבר הזה האחרונה ביוון, נכנסים למערות נטיפים, אף שיש מנורות, הכל ירוק. אבל מצד אחד, אתה הראית שהיא מנורה, אתה מנקה. אולטרה סגול, אני מנקה. ומנקה שגולה, אור נראה של 400-700, אני לא מנקה. וככה גמרנו, יצאנו. אגב, מה כתוב פה ביוונית? אקסודוס, שפירושו יציאה. וככה את הדבר הזה אני מסיים, ואני מרחם עליכם, ושומע אתכם הרבה יום. תודה רבה לכם. יש שני מושגים, אחד זה פטינה וסלעים. פטינה. עכשיו, אנחנו תמיד מספרים שאם מישהו חורץ סלע, אחרי הרבה שנים יש ציפוי שזה נקרא פטינה. אתה שואל או אני? אני שואל. זה מושג אחד, פטינה. והמושג השני, שכשאני הולך ברחוב ואני רואה את הדברים השחורים האלה, אני קורא לזה לפעמים נגיד תחב. אם אתה יכול לסדר קצת את המושגים. תקשיב, אם אני עכשיו מדבר על תחב, אני אקח את נובמבר, אני רוצה לחבר סנדוויץ'. עכשיו מסתכל. תשמע ממני על תחב. והפטינה? פטינה, אני אשכח בקצרה. פטינה זה ציפוי, ובעצם פטינה מדברית. נקראת פטינה מדברית ביוגנית. זה קורה ככה, באוויר יש אבק, באוויר יש חיידקים. חיידקים נופלים עם האבק על אבנים לבנות שזה גיר. במשך השנים
מתוך האבק משתחררות מתכות כמו ברזל ומנגן. חיידקים לוקחים את הברזל והמנגן שהם צריכים לגופם וניזונים מזה ומשקיעים את זה על הסלע. אז הסלע שהיה לבן במקור הופך להיות חום. וזאת דיברתי לה מדברית ביוגנית. אני רק אספר לך קוריוז שקרה לאחד הקולגים שלך, אם אתה עוד יודע מי זה, סיפר לי אותו, זה נשק, שהוא גיאולוג ותיק, אני לא יודע אם הוא חי. הוא חי והוא גר לא רחוקים. טוב מאוד. זה נשק סיפר לי את הסיפור הבא, שהיה כנס של ארכיאולוגים באיזשהו מקום, ופתאום אחד הליצנים ביניהם, הלך הצילה, לקח אבן צור וחרט על פטין החומה את המילים הרומיות לגיו איקס, הלגיון העשירי, במקום שהלגיון לא היה בחיים שלו. הם זזו הצידה ורצו לראות מה קורה, כי היה ביניהם אחד סוציומר שאת כל התגליות היה מנסה לנחש לעצמו. והם ראו את הבן אדם הולך ומצלם את זה כל פעם בשקט וחוזר למקום שלו. ובסוף הערים על ידי בתורה ירדו עליו רצח. כי הוא פשוט רצה לנחס לעצמו תגליל לבד. עכשיו, למה אני לא הייתי נופל בפח הזה? כי כשאתה עושה חריץ, עכשיו, עם אבן צור, על פטינה, אם זה מהיום, אז למטה יהיה לך לבן, כי הגיר הוא לבן. אבל אם זה היה עתיק, אז היה לאט לאט מופיעים עוד חיידקים ועוד מנגן, אז היה לאט לאט נעשה חום בהיר. לכן, עלו על התגלית שלו מיד. כן, עוד שאלות. בבקשה. איך הן מתרבות? בחלוקה או... איך הן מתרבות ואיך הן נבוצות? איך הן מגיע במקום שלא היה? בבנר עובד. לקחתי ילדים מכתבר למוחקה, ואחד מהם שחק לנסע, מדען הראשי של רשות הטבע והגנים, רבולוצקי, אבי, איך אני שלי, שאל את הנזרים במוחקה איך הם מתחבים. אין להם חיי מי, אלא התאים של הציאנובקטריה מתחלקות לשניים. חלקה. זה הכל. ואיך הם נפוצות ממקום איפה שלא היה ופתאום יש? רוח, אתה אומר, מרצה שלי פעם, תגיד אתה. אני מניח, עם רוח, עם, לא יודע, עם אבנים. עם מים, עם ציפורים, עם בני אדם. הם עברו את המקום למקום. איך אני, על הקיר שלי בבית, שהיה קיר בתולי, חדש, שיפוץ חדש, אני עשיתי, טייחים שלי, כל תמיד, איך כעבור כמה שנים, התחיל להשחיר. זה הגיע עם האוויר. עליך אפשר להאמין שחסמת אותם. מה? עליך אפשר להאמין שחסמת אותם. אני לא מגיב. רצח? מה, החיים של ציירי בקטריה? אני לא יכול לענות לך. אבל אני יודע שכבר עשו כמה מחקרים שחזזיות, קריפטואנדליטיות, חבויות בסלע, עשו חישובים שהם יכולים להגיע ל-20,000 שנה. וזה האורגניזמים הכי עתיקים בכדור הארץ. אמרו סקוויה עוד 4,000 שנה, האורן ההוא שגדל בקליפורניה עשו. גם כן כ-4,000 שנה, ואלה השיגו את כולם. אני עכשיו ציטטתי את זה בספרי, זה אחד מספריי. כל כך אני אומר, יש בלי סוף אינפורמציה, זה חבר'ה, זה עולם לא. אתם מקבלים היום הצ'צ'ל לעולם הפרטי שלי. אבל אני כל החיים עם זה בגלל. זה לא הקיר הזה, זה כל קיר בעולם. לפעמים אומרים לי השוטרים, איך אתה נוסע, על מה אתה מסתכל? אני שותק, מה אני אגיד לו על הקירות? כן, בבקשה. יש לנו, לא הצלחתי להבין כל כך את הקשר בין אצלנו בקטריה לנגיד הצור. אם אני אסתכל במים ואני רואה את זה בירוק. מה זה פנס הזה? זה שלי. הלכה לי בטריה. תקשיב, ההבדל בין הצור לצייר המקטריה הוא הבדל קרדינלי, קיצוני. לאצות ירוקות, חומיות ואדומיות, יש גרעין בתא, יש גרעין תא. יש גרעין בתא, יש תא, יש גרעין. שעל בקטריה יש להם חומר גנטי מפוזר, ולא גרעין מאורגן עם
מקום גרעין סגור. ועכשיו אתה קיבלת הרצאה קטנה על ההבדל העיקרי בין פרו-קריוטי ואו-קריוטי. אהו זה אמיתי. קריון ביוונית גרעין. ברומית נוקליוס. אבל בעין איך אתה מבדיל שאתה רואה מקור מים ואתה רואה ירוקת? איך אתה יודע לראות? אתה תגיד לי ירוקת. לא, לא ירוק. אתה רואה את הצבע הירוק. אתה רואה את הצבע הירוק של הקלורופיל. אל תגיד לי ירוקת, תקשיבו. כולם ירוקים. את הצבע. אבל הציאן הבקטריה יש להם קצת גוון חלחל כי יש להם עוד קלורופיל. ציאן, תזכור. במפסת, הדיו, ציאן, כחול. לכן מכם ציאן או בקטריה. ביחיד, איך תגיד? ציאן בקטריה. ציאן בקטריה. איך תקרא לשניים מהם יחד? איך? דו ציאן. חבר'ה, אני כבר רוצה להתרגל. דו ציאן. לא. איך תקרא לציאן או בקטריה, אבל שניים יחד? בקטריה. הרגע אמרתי, ציאן או בקטריה, ברבים. ברבים. אתם כבר הבנתם את ההכרה עכשיו. שלום ותודה לכם. תודה לך. תודה לך.